שזה נגמר, ועכשיו מסתכלים בעיניים, אין מבט וזה רק פתאום, וידיים עוזבות בינתיים, והגוף נעצר במקום. הזמן עוזר. זה קורה די לאט עדיין, השינוי מתעכל עמוק, שניים למה שעכשיו כבר רחוק, למבט, למגע שנראה לי כמו חלום, כמו לפתור חידה. אז הגוף נעצר ואומר לי להמשיך גם אם אין לי תשובה. עוד דקה, עוד טיפה, וזה נוזר. עוד מילה, עוד שנייה, הזמן עוזר. אה, bravo.